ההרצאה שלי זה בנושא סודיות רפואית בעידן הרשתות החברתיות. וההרצאה הייתה מאוד מוגדרת, גיל, ואני אנסה להיצמד. והנושא הוא האם באמת זה סוף הסודיות הרפואית. אז לפני שאני אתחיל, אני ארצה לחבר כאן שני מושגים. אחד זה המושג סודיות רפואית, ומצד שני זה אינטרנט ורשתות חברתיות, ואיך שני הדברים נפגשים. אז קודם כל, מה זה דיני סודיות רפואית? זה ענף משפטי בתוך המשפט רפואי, שעוסק בדבר אחד, מה מותר לרופא לעשות או למטפל, אגב, כשאני אומר מטפל, כאילו כל גורם רפואי, רופא, אחות וכיוצא באלה, מה מותר להם לעשות מבחינת המידע הרפואי שנמסר להם על ידי המטופל. זה בעצם דיני סודיות רפואית. בלי להיכנס לפרטי החוק, הנורמה הבסיסית בסודיות רפואית היא שאסור לרופא, לגורם המטפל, להעביר את המידע למעט מקרים חריגים. ויש רשימה של מקרים חריגים, אחד מהם זה הסכמת המטופל, או בדרך כלל לטובת הזולת או לטובת הציבור. מקורות החובה, אפשר להצביע על כמה מקורות. אחת זה שבועת היפוקרטס, או שבועת הרופא גם הישראלי, אפשר למצוא שם. אגב, בכוונה אני הבאתי את הנוסח, כי זה שונה מהנוסח של החוק, ויש לזה נפקות בעידן הרשתות החברתיות. בשבועה, למשל, מה כתוב? כל אשר יראה או ישמע תוך כדי הטיפול, אפילו מחוץ לטיפול, אני אשמור בסוד. אגב, זה לא כתוב בחוק. בחוק אנחנו נראה שכתוב, אני אשמור בסוד כל מה שקיבלתי תוך כדי טיפול. עכשיו, למה זה רלוונטי? עוד מעט נראה ברשתות חברתיות. אם אני למשל נחשף למידע רופאי ברשת חברתית, האם הרופא מחויב לשמירת הסוד או הסודיות גם למידע שהתקבל מרשתות חברתיות? אבל תכף ניגע בזה. המקור השני זה כללי האתיקה הרפואית. המקור השני זה כללי האתיקה הרפואית. שוב, אותה נורמה פחות או יותר. המקור השלישי זה חוק זכויות החולה, זה מקור משפטי. חוק זכויות החולה סעיף 19 קובע שמטפל ישמור בסוד כל מידע הנוגע למטופל שהגיע אליו תוך כדי מילוי התפקיד או במהלך העבודה. אגב, החוק לא אומר מה הסנקציה, מה המשמעות, מה ההשלכות של הפרת חובת הסודיות. הוא רק אומר דבר אחד, יש חובת סודיות. להבדיל למשל, בוא נגיד מחובות אחרות, למשל החובה לא להפלות. סעיף 4 למשל לחוק הגנת, לחוק זכויות החולה, קובע שאם אתה מפלה זה כבר עוולה נזיקית. פה הפרת חובת הסודיות, החוק עצמו לא קובע מה הנפקות לכך שמטפל מפר את חובת הסודיות. לכך ניתן ללמוד לגרור את זה, כדי לגרור את זה למגרש הנזיקי, יש שני סעיפים. סעיף ראשון זה חוק הגנת הפרטיות. מי שמפר חובת סודיות על פי דין, זה כבר פגיעה בפרטיות וזו כבר עוולה בנזיקין. כלומר, אם הרופא כרגע מפר חובת סודיות, אין לי עילה מכוח זכויות החולה עצמו, אלא העילה היא חיצונית מכוח חוק הגנת הפרטיות. מקור נוסף, הוא הפרת חובה חקוקה מכוח פקודת הנזיקין. הפרת חובה חקוקה פשוט קובעת, מי שמפר חובה מכוח חוק. יש חובת סודיות מכוח חוק, אתה מפר אותה, יש כאן הפרת חובה חקוקה. עכשיו, לשני המסלולים, יש נפקויות בין שני המסלולים. מי שיבחר בחוק הגנת הפרטיות, יש שם גם את ההגנות של חוק הגנת הפרטיות, ומי שיבחר במסלול של הפרת חובה חקוקה, אין שם את ההגנות שנמצאות גם בחוק הגנת הפרטיות, ולכן יש השלכה מאוד משמעותית שאם אני תובע על פי חוק הגנת הפרטיות או שאני תובע על פי חוק, על פי פקודת הנזיקין, על פי הפרת חובה חקוקה. השלכות האלה יש להן גם משמעות מאוד במקרים מסוימים גם לרשתות החברתיות, אם יהיה לי זמן אני גם אפרט את זה. מה התכלית של הסודיות הרפואית? למה יש לנו סודיות רפואית? אז כאן יש שתי תכליות בעיקר. אחת זה באמת לחזק את הזיקה בין הסודיות לבין הפרטיות של המטופל, זה להגן על הפרטיות של המטופל. זו גישה אחת, זו תכלית אחת. התכלית השנייה, ולדעתי היותר חשובה דווקא, היא הגברת של האמון, הגברת האמון של המטופל במטפל, דבר שיתמרץ את המטופל למסור יותר מידע למטפל. שתי התכליות האלה, ויש כאן חשיבות לבחור באיזה תכלית. אנחנו כשאנחנו בוחרים תכלית חוק ואומרים שנייה אחת אני ארצה, למה חשוב לי להבין את התכלית? יש כאן בכלל חוק, אז בוא נפעל לפי החוק. התכלית יכולה להשפיע על פרשנות החוק, התכלית יכולה להשפיע על פרשנות של ההגנות לחוק. כלומר, כדי לקבוע את היקף החובה, אני חייב לדעת מה התכלית שלה. אני דווקא דיברתי עם גיל על זה, אם אני אסתכל על חוק זכויות החולה, אני חושב שהתכלית העיקרית היא דווקא הגברת האמון, אבל כרגע אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת בגלל קוצר הזמן. רק אני ארצה באמת לחדד סוגיה אחת שלדעתי חובת הסודיות היא לא חובת הגנת הפרטיות. דיני סודיות רפואית הם שונים
מדיני הגעת הפרטיות. ישנם מקרים שבהם רופא לא פוגע בפרטיות, אבל עדיין הפר את חובת הסודיות. כלומר, זה לא שני מוסדות משפטיים שהם זהים, היקף החובות הוא היקף שונה, ואכן יש לזה גם השלכה שוב בעידן האינטרנט והרשתות החברתיות. אז אם נתתי מבוא קצר מה זה סודיות רפואית, בוא נגיד, טרם עידן האינטרנט, כי החוק זכויות החולה נחקק בשנת 1996, טרם עידן האינטרנט, אז בואו נראה כאילו מה גורלה של הסודיות הרפואית בעקבות האינטרנט או לאחר האינטרנט. אז קודם כל, מקובל להגיד בכל תחום, כמו כל תחום בחיים, שהאינטרנט השפיע על כל תחום כמעט מתחומי החיים שלנו, לרבות בענף הרפואה. קצרה כרגע היריעה מלהכיל את כל השינויים, אני רק אזכור אותם בקצרה עד שאני אגיע לנושא שלנו, לנושא של סודיות רפואית. כמובן יש את הנושא של הרשומות הרפואיות ויש את המחשוב של הרשומות הרפואיות, יש את הנושא של יצירת קשר אינטראקטיבי בין המוסדות המטפלים לבין החולים, כל הנושא של האפליקציות וקביעת תורים דרך המחשוב, יש את הנושא של ייעוץ רופאי מרחוק, ואגב, כל נושא ונושא כאן מעורר הרבה שאלות שצריך באמת לדון בהם, ועד כמה ההסדרים שקיימים היום, הדינים שקיימים היום מתאימים למציאות החדשה. יש את הנושא של ייעוץ רופאי מרחוק, אמרנו, יש את הנושא למשל של השימוש של הגורמים הרפואיים ברשתות החברתיות. רופא למשל שיש לו פייסבוק, האם מותר לו לקבל הצעת חברות מחולה? האם מותר לו לשלוח הצעת חברות לחולה? האם למשל מותר לו לפרסם כל מידע עליו? איזה הגבלות של פרטיות הוא צריך להגדיר בתוך הפייסבוק עצמו? כל מיני שאלות שאולות. האם מותר לו למשל, בוא נגיד, לנטר, לחפש באופן יזום מידע על החולים שלו? אולי כדי לשפר את הטיפול. האם מותר לו למשל לאסוף מידע על החולה ומה לעשות? להכליל את זה בתוך הרשימה הרפואית. ואגב, המידע הזה שנכנס לא דרך המטופל, ותכף אני אתייחס לזה, האם הוא גם מחויב בסודיות כמו המידע שנמסר למטפל על ידי המטופל עצמו? עוד השפעה שהיא מאוד חשובה, גם לא ייכנס אליה, זה הנושא של שיתוף ידע רפואי. לא מידע רפואי, ידע רפואי. יש היום הרבה ידע רפואי באינטרנט, זה מביא להעצמת המטופל, זה מביא בעצם לכל אחד מאיתנו, כאשר הוא בא לרופא היום, מצויד בהרבה מידע על הטיפולים. זה נושא בעצם לנושא של האיזון בין פערי הידע בין המטפל לבין המטופל, ואני חושב יש לזה השלכה דווקא לדוקטרינה של הסכמה מדעת. האם היכולת של החולה היום להשיג מידע רפואי בעצמו, ידע רפואי בעצמו, האם יש לזה השלכה על היקף הדוקטרינה של הסכמה מדעת והיקף חובת הגילוי שמוטלת על המטפל? אבל שוב, זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו מתקשר מאוד דווקא להשפעה השישית. השפעה הנוספת של עידן האינטרנט היא שהרבה מאיתנו היום, בעיקר אגב דור ה-Y ודור ה-Z, אנחנו קצת דור ה-X, אבל דור ה-Y ודור ה-Z, הדור הצעיר, משתף באינטרנט, בפלטפורמות השונות, ברשתות החברתיות, הרבה מידע רפואי עליהם. כל אחד היום יכול לחלוק עם החברים שלו הרבה מידע בנושא הזה. מה המניעים לחשיפה? כרגע שוב, זה כרגע לא כל כך חשוב, אבל יש הרבה מניעים. אם לצורך קבלת ייעוץ רפואי, אדם נכנס לפורום רפואי ומבקש ייעוץ, ולצורך קבלת הייעוץ הוא חושף מידע עליו, או ממש סתם כדי להרוויח חברים, כדי להשתייך לקהילה, תחושת ערך עצמי, כל מיני סיבות. בסופו של יום התוצאה היא שהרבה מידע רפואי אודות האנשים נחשף בעצם ברשתות החברתיות. אני רוצה דווקא להתמקד בסוגיה הזאת. הסוגיה היא שהרבה מידע רפואי מסתובב עלינו בעצם, לאו דווקא מידע רפואי, גם מידע אישי. אגב, זו גם שאלה מה זה מידע רפואי ומה זה מידע אישי. אדם שמעשן, האם זה מידע רפואי או לא מידע רפואי? אדם שעושה ספורט, אני לא יודע אם זה גם זה מידע שנוגע לבריאות שלו. אבל אני ארצה להתעכב בנושא הזה, והנושא הזה בעצם מעורר הרבה שאלות משפטיות. אחת השאלות שנגע בה לפני בערך שתי הרצאות, שנגעו בה לעניין הבעלות על המידע הרפואי. מי הבעלים של המידע? ודווקא בהרצאה התייחסת למישור היחסים בין המטופל למטפל. מי הבעלים של המידע? מה מותר לי לדרוש? מה אסור לי לדרוש? אבל דווקא שאלת הבעלות יכולה להתעורר מול גורמים נוספים. אני אתן לכם כמה רק דוגמאות, שאלות, אין לי כמובן יומרה כאן לתת תשובות לשאלות. נניח כרגע שאדם העלה הרבה מידע רפואי עליו בפייסבוק, והאתר עכשיו רוצה לעשות שימוש במידע הזה, פייסבוק עכשיו רוצה לעשות שימוש במידע הזה, כדי להציג לנו פרסומות בצד ימין המותאמות לנו באופן אישי.
האם מותר לפייסבוק לעשות שימוש במידע שלנו כדי להתאים לנו פרסומות? זאת שאלה של בעלות במידע. מי הבעלים של המידע ומה מותר להם לעשות? שאלה נוספת, נניח כרגע פייסבוק רוצה למכור את המידע הזה לצד שלישי, לחברת ביטוח, לבנקים, למעסיקים, האם מותר לפייסבוק למכור את המידע הזה? מי הבעלים של המידע? אגב, בחוק אין לנו שום תשובות לשאלות האלה באופן מפורש. או אם אדם רוצה למחוק את המידע שקיים עליו, לא רק לעיין ולא רק לתקן, אלא ממש מה רוצה לעשות? למחוק. הזכות למחוק זה נקראת היום באיחוד האירופי, יש פסק דין מאוד חשוב שניתן לפני שנתיים, שנקראת הזכות להישכח. אדם שכרגע יש עליו מידע בגוגל, שנכתב אולי לפני 20 שנה שהוא פשט רגל, היה עורך דין שפשט רגל ורצה ממש פשוט מאוד שימחקו עליו, ימחקו את פיסת המידע הזאת, שהוא פשט רגל, כי זה בעצם פוגע בו והוא רוצה להתקדם בחיים. אין לנו היום זכות למחוק ממאגרי המידע על פי המשפט הישראלי. באיחוד האירופי נקבע שיש זכות להישכח. שאלה נוספת, מה קורה לאחר המוות? אדם שמת, כל המידע שמסתובב, למי שייך? שייך לגוגל, שייך לפייסבוק, אפילו תיבת המייל שלכם, כל אחד, הג'ימייל שיש לכם. ברגע שיש לכם ג'ימייל, הרי אתה לא יכול לגשת עוד דקה לג'ימייל בלי לקבל הרשאה מגוגל כדי להיכנס למידע הזה. ואם חלילה מישהו שמת, מה קורה למידע הזה? למי זה עובר? רק לצורך אנקדוטה אני אגיד לכם שהייתה הצעת חוק שלא עברה, הצעת חוק הירושה שאומרת שכל הנכסים הדיגיטליים האלה עוברים ליורשים. למרות שהפסיקה היום אומרת, שמידע רופאי אודות אדם לא עובר באופן אוטומטי ליורשיו, אלא היורשים הם בסטטוס כמו כל אדם אחר, שהם ירצו לקבל את המידע על קרוב המשפחה שלהם, על אבא שלהם, יצטרכו לעמוד בתנאי החוק. עוד שאלות שאולות, למשל בוא נגיד, פייסבוק הפכה להיות חדלת פירעון, פשטה רגל. אדם שפושט רגל, מה עושים? מכנסים את נכסיו, מוכרים את נכסיו. אם פייסבוק כרגע תפשוט רגל, למרות שזה נראה רחוק, האם מותר לה בעצם מה לעשות? האם מותר לקחת מאגרי המידע ולמכור אותם? אם כן, הנושא של המידע הרפואי והשיתוף של המידע הרפואי מעלה לנו הרבה שאלות. אני ארצה דווקא לגעת בשאלה אחת כאן, וזה בעצם מוקד ההרצאה. כיצד משפיעה ההיחשפות הזאת, המידע הרפואי, ההיחשפות של המידע הרפואי, על הסודיות הרפואית? כלומר, כיצד משפיעה העובדה שכל אחד מאיתנו היום חושף על עצמו הרבה מידע רפואי על הסודיות הרפואית? ויש כאלה שטענו ואמרו, זה הסוף של הסודיות הרפואית. למה צריך סודיות רפואית? הרי כל אחד היום נכנס לפייסבוק, פותח דף פייסבוק ומתחיל לספר על עצמו הכל. ולכן לא צריך בעצם מה? את הדוקטרינה הזאת, את המוסד המשפטי שנקרא סודיות רפואית. לטענה הזאת יש הרבה טיעוני נגד, אני אגיד רק שלושה בקצרה ואז נתקדם הלאה. טענה ראשונה הייתה שכל הטענה בדבר היחשפות מידע אישי היא לא כל כך נכונה לגבי מידע רפואי. ואכן האנשים עדיין היום חרדים לפרטיות שלהם בכל מה שנוגע למידע רפואי. אני יכול לחשוף את השם שלי, זהות החברים, תעודת הזהות, אבל דווקא לחשוף מידע רפואי זה קצת הנטייה היא פחות, אלא אם כן יש באמת צורך חיוני. טענה שנייה היא בעצם שהאנשים או מי שחושף את המידע הזה לא מתנהג בצורה רציונלית. הוא לא כל כך מבין את הסיכונים. אם הבן שלי כרגע פותח דף פייסבוק ומתחיל לעלות מידע בגיל שלו, הוא לא בדיוק מודע למה שקורה. גם מבוגרים אגב, כאשר הם חושפים, הם לא כל כך עושים את זה מתוך מודעות שלמה לתוצאות המעשים שלהם. טענה שלישית, ואני חושב דווקא זה הטענה החשובה, יש הבדל בין סודיות רפואית לבין הגנת הפרטיות. גם אם תאמר שאנשים היום מוותרים על הפרטיות שלהם ולא אכפת להם היום לחשוף הרבה מידע עליהם, זה לא מביא אוטומטית בהכרח לתוצאה שהם מוותרים גם על הסודיות הרפואית. זה שאני מסרתי בפייסבוק את מידע מסוים על הבריאות שלי, זה לא אומר שזה מקנה זכות לרופא מה לעשות, לחשוף את המידע שנתתי לו. כלומר, הגנת הפרטיות לחוד וסודיות רפואית לחוד, וסודיות רפואית עדיין נשארה וקיימת, ואני לא ראיתי באף מקום כאילו שיש הפחתה בערך הזה, והדוקטרינה הזאת עדיין קיימת. אז אם אנחנו אומרים שהסודיות הרפואית עדיין קיימת וצריך לכבד אותה, ויש דין, חוק זכויות החולה קובע לי את היקף חובת הסודיות, השאלה היא, האם ההיחשפות משפיעה על היקף החובה? אז שוב, המסקנה הייתה שסודיות רפואית לא מתה. השאלה אבל, האם היקף החובה השתנה? וכדי לדעת אם היקף החובה השתנה או לא, אם יש גם צורך בשינוי חוק זכויות החולה,
בואו נראה איך המציאות השתנתה. מה דפוס האינטראקציה שהיה בין המטופל למטפל קודם לרשתות החברתיות, ומה הדפוס היום. לפני עידן האינטרנט, היה החולה נכנס לרופא, הרופא היה מתחקר אותו, מתשאל אותו, והחולה מה היה עושה? נותן לו את המידע. כלומר, מקור הידע היחידי, מקור המידע היחידי למידע הרפואי, זה רק המטופל עצמו. אגב, גם מקור הידע הרפואי למטופל זה רק המטפל בעצמו, וזה היה מפגש פנים מול פנים. לאור המציאות הזאת, קבעו את מה שקבעו בסודיות רפואית. מה השתנה היום? השתנה היום שהחולה מועצם, יש לו יותר ידע, אבל לא רק זה. לרופא יש מידע על החולה הזה, לאו דווקא מהחולה, אלא יכול להשיג מידע ממקומות אחרים, וזה יכול להיות לאו דווקא מפגש פנים מול פנים, אלא זה יכול להיות גם מרחוק. והשאלה היא, האם השינוי במציאות הזאת מחייב שינוי גם בהיקף חובת הסודיות וגם בדין שחל? אני אתן לכם רק כמה דוגמאות שיכולות קצת לעורר מחשבה, בלי לתת תשובות. בלי לתת תשובות, רק לעורר מחשבה ולראות האם החוק נותן מענה הולם לסיטואציות האלה. מקרה ראשון, נניח שאדם עלה כרגע, נכנס לפורום בריאות, ואמרתי שמי, הוא קרא לי 1, 2, 3, 4, 5. ואני רוצה שמישהו מה יגיד לי מה קורה איתי, אבחן. ובא רופא שקורא ואומר לו, יש לך מחלה מסוימת. האם מותר למטפל באמת לתת את ההבחנה הזאת באותו פורום ציבורי? לכאורה, מה יכולתם להגיד? כן. הרי ברגע שהוא ביקש את ההבחנה, הוא מסכים לכך שמה? שהמטפל ייתן לו את ההבחנה הזאת. אבל אולי זאת הבחנה שהמטופל לא ציפה לה בכלל. אולי זאת הבחנה קשה מדי שהמטופל מראש לא ידע למה לצפות. האם אולי על המטפל היה לגלות משנה זהירות בטרם יגלה מה? בטרם יגלה את ההבחנה לחולה. חוק זכויות החולה אומר, אתה יכול לתת את זה, את הפרטים, אם המטופל נתן את הסכמתו. השאלה, האם עצם בקשת אבחון נחשבת כהסכמה לקבלת האבחון במסגרת הפורום הציבורי? זו סוגיה אחת שאולי צריכה חידוד. אני לא אומר שהתשובה היא כן או התשובה היא לא, רק אני אומר זה מאתגר, כאילו העידן של הרשתות החברתיות והאפשרות לקבל ייעוץ מרחוק, אולי מצריכה מחשבה על מה שאומר החוק היום. מקרה שני, או סיטואציה שנייה שיכולה להתרחש. מה קורה למטפל שנחשף למידע רפואי ברשתות החברתיות שלא קיים בתיק הרפואי? כלומר, יש לו מטופל, יש לו תיק רפואי על המטופל, אבל הוא נחשף למידע נוסף ממקומות אחרים. מרשת חברתית, מפורום, הוא ראה שהמטופל שלו, לא יודע, יש לו עוד סימנים נוספים. האם על המידע הזה שהגיע למטפל לא דרך המטופל, אלא בדרכים אחרות, האם הלמידה הזה יש להתייחס אליו כאילו כמו מידע שהגיע ישירות ממי? מהמטופל. האם דיני הסודיות הרפואית שחלים על מידע שהגיע מהמטופל, חלים באותה מידה גם על מידע רפואי שהגיע לא דרך המטופל? כפי שאמרתי אגב, חוק זכויות החולה מדבר על מידע רפואי שהגיע תוך כדי טיפול או מהמטופל. שבועת היפוקרטס מדברת על כל מידע רפואי שהתקבל אפילו לא תוך כדי טיפול, מכל מקום אחר. זו עוד סוגיה שצריך לחשוב עליה. סיטואציה שלילית או סוגיה שלישית. האם מותר, כפי שאמרנו, למטפל לנטר באופן יזום מידע רפואי אודות המטופלים שלו ברשת האינטרנט? להתחיל לחפש בגוגל על אותו מטופל, להתחיל לחפש ברשתות החברתיות ולבדוק האם יש מידע רפואי עליו. אגב, בכללי האתיקה שנקבעו, אני תכף אדבר עליהם בשתי מילים, נקבע שאסור למטפל לנטר מידע רפואי אודות המטופלים שלו. סוגיה רביעית, אני חושב שגם היא מאוד רלוונטית, מה קורה או מה דינו של מידע רפואי שקיים בתיק הרפואי ושנמסר למטפל על ידי המטופל, אבל המטופל חשף אותו בעצמו. הוא העלה ברשת החברתית, בדף הפייסבוק שלו, העלה את כל ההיסטוריה הרפואית שלו. האם על המידע הזה שכבר הפך להיות לנחלת הכלל, עדיין תחול הסודיות הרפואית על הרופא? כלומר, האם מותר היום לרופא לבוא ולהגיד שנייה אחת, אם כבר חשפת, אז בוא, גם לי מותר מה לעשות, להתחיל לחשוף? זה גם עוד שאלה, רק לצורך הניתוח, אם אנחנו אומרים למשל בסעיף 19, שמטפל או עובד מוסד רפואי ישמור בסוד, המטפל יכול לטעון שזה כבר מה? זה כבר לא סוד, זה כבר לא נשמר בסוד. יש אחד מפסקי הדין שלא קשור ישירות לכאן, אבל אומר שמידע שנמצא כבר בנחלת הכלל, אין כאן יותר סוד שצריך לשמור עליו.
אז מה הסיכום שלנו לעת עתה, ובזה אני כמעט מסיים. דבר אחד, ראינו שבעצם יש יותר מדי חשיפה של מידע אישי. זה לא אמור להביא אוטומטית בעצם מותה של הסודיות הרפואית, והסודיות הרפואית עדיין שררה וקיימת. יכולה להיות השפעה של ההיחשפות, של עצם החשיפה יכולה להיות השפעה על היקף חובת הסודיות הרפואית, והשאלה אם יש צורך בשינוי הדין, והשאלה יותר חשובה, אם יש צורך בשינוי הדין, מי ישנה את הדין? מי אמור לשנות את הכללים? ויש כאן שתי אפשרויות. אפשרות אחת, מה שקוראים לה הזרה פרטית. הזרה פרטית זה בעצם לאו דווקא שהחוק ישתנה, אלא חברי הקהילה, המטפלים, הרופאים, איגוד הרופאים, הסתדרות הרופאים, היא שתשנה את הכללים באמצעות כללי האתיקה. והאפשרות השנייה זה הסדרה ציבורית, זה המשפט בעצמו, כלומר לשנות את הכללים המשפטיים. נראה כי בעידן האינטרנט, כאשר המציאות משתנה כל יום, או בוא נגיד כל תקופה המציאות משתנה, והמחוקק לא יכול להדביק את הקצב, עיקר המלאכה צריך להיות מופקד על כללי האתיקה, כי כללי האתיקה הם הרבה יותר דינמיים מהחוק עצמו, ואכן נקבעו כללי אתיקה בשנת 2014, אגב כמו מדינות אחרות, כללי אתיקה שנקראים התקשרות דיגיטלית ומדיה חברתית, נקבעו שם הרבה כללים לגבי האופן שבו הרופא יכול לנהל דף פייסבוק או דף ברשתות החברתיות, נקבע כללים האם למשל מותר לנטר או לא מותר לנטר, חלק מהסוגיות שהתייחסתי אליהן כאן, יש בהן גם התייחסות לכללי האתיקה, אבל שוב זה רק מעורר מחשבה, על היקף חובת הסודיות בעידן האינטרנט והצורך להתאים את הדין למציאות המשתנה. תודה. עמדת בזמן?